תוך כדי נסיעה באוטובוס של הטיול השנתי, כמה תלמידות תיכון מנתיבות, בנות העדה האתיופית שישבו מאחורי אחת המורות, נדהמו לראות שם מוזר לקבוצת הוואטסאפ בטלפון הנייד שלה. טיול שנתי שחורות. אני אישית בחיים לא עברתי גזענות, אני הייתי בהלם. כאילו גם מה שהיום המנהל שבא אליי ואמרה לי, את מרגישה שיש גזענות? אמרתי לה, לא, אני לא מרגישה שיש גזענות. ואז שראיתי את זה, עכשיו אמרתי, אני באמת מרגישה שיש גזענות. הדבר הראשון שהרגשתי זה כעס. לא האמנתי שזה עדיין קורה. כל שנה אומרים, גם ב-2022 זה קורה, גם ב-2021 זה קורה, גם ב-2022, כאילו מתי זה ייפסק, מתי הסאגה הזאת תיעצר, שכבר יפסיקו לשאול, זה עדיין קורה? מה? הגזענות הזאת. שעדיין יש את ההפרדה בין שחורים ללבנים, בין אליטה לבין איכותים. אין כזה דבר. אלה בנות שהן חברות. מספר מורות בבית הספר הקימו קבוצה ובה שלחו מסרים מבזים על התלמידות האתיופיות שלהן. גילויי גזענות שהגיעו דווקא ממי שאמורות לחנך לסובלנות וקבלת האחר. לא ראיתי שזה מורה שלחה איזה איתיופית עם אפו וכתבה בואו כמו התלמידה של איזה מורה שהייתה בקבוצה. התחילה לצחוק לעיקרה, ואז איזה מורה כתבה, אחת מהמורות כתבה קמת חדה הבוקר. עצוב שיש לנו אנשים, דמויות כאלה, במיוחד שמדובר באנשי חינוך שאמורים לשמש דוגמה אישית לתלמידים שלהם. הנערות נפגעו ומחו מול המורות שסגרו את הקבוצה ומחקו אותה. מה הילדה שלי עוברת ברגעים האלה? שהמורות, שאמורות לחנך אותם, לתת להם חינוך, זה מה שהם עושות. הנהלת בית הספר גינתה את ההתנהלות של המורות, גם במשרד החינוך ובעיריית נתיבות גינו, הוחלט לזמן את המורות לשימוע. אין מקום לגזענות ואפליה במדינת ישראל, ובוודאי במערכת החינוך. המורים צריכים להוות דוגמה אישית בנושא. הנושא יטופל בשיא החומרה בכל הכלים שעומדים לרשותנו. אבל הכאב, העלבון של התלמידות וההורים שלהם נותרו.